מהממת. ואנחנו נעבור לעוד מוכשרת אחת, שהיא גרה לה במושב חריש, מתפעלת שניצליה, שניצלים הכי טעימים באזור, והיא באמת החליטה באמצע החיים לפתוח קריירת שירה, והיא לא רואה אף אחד ממטר. כועסת על החיים של ליאת בנאי. דרך הגורל, לא? וגם שמעתי חדשות שקיבלו אותך לאיזה תחרות או משהו אתמול. כוכב הצפון. ואיך זה קרה? הקלטתי אצלך שני קאברים, העליתי ליוטיוב, ופנו אליי פשוט. ראו ביוטיוב הזה? כן. ביי. כוכבת הצפון. פרידה כהן, אז שירה של ליאת בנאי, נכון? כן. Dios.